מסיבת הפתעה. אבי, שלום, מדברת ציפי. ציפי, שלום. מזמן לא שמענו מכם. מה שלומכם? בזמן האחרון אנחנו עסוקים מאוד. מה יש? הרבה עבודה? גם בעבודה יש עומס וגם בבית. אתה יודע, עם 2 ילדים קטנים זה לא קל. את מספרת לי. רק עכשיו דיברתי על זה עם אורלי. נזכרנו שכבר יותר מחודשיים לא יצאנו לבלות. נכון, אותו דבר גם אנחנו. בבוקר בקושי מתעוררים, קמים, חוטפים משהו, מביאים את הילדים למעון ורצים לעבודה. אחרי העבודה לוקחים את הילדים מהמעון והביתה. ובבית, אתה יודע, אני על יד התנור והכיור, ואופר מטפל בילדים. מגיעים למיטה הרוגים, ולמחרת, הכל מההתחלה. כן, זו תקופה לא קלה. אבל כל זוג צעיר עובר את זה. כמו ששרים בשיר, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. זה נכון. להגיד את האמת, הילדים כל כך נחמדים, זה שווה את כל המאמצים שאנחנו משקיעים בהם. כבר מזמן לא ראינו אותם. אולי יותר מ3 חודשים. קשה להכיר אותם. כל יום משהו חדש. גדלים כמו על שמרים. אבל בכל זאת אנחנו צריכים לחשוב גם על עצמנו, וזאת הסיבה שאני מתקשרת אליכם. נו, נשמע. ביום חמישי הקרוב יש לאופר יום הולדת. מזל טוב. תודה. בן כמה הוא? אם זה לא סוד. לא, זה עדיין לא סוד. הוא יהיה בן 31, ואני רוצה להכין לו הפתעה. איזו הפתעה? תני לי לנחש. שבוע באנטליה? לא, יותר קרוב. סוף שבוע בים המלח? לא ניחשת. תנסה שוב. כבר תכננתי הכל עם ההורים שלו. אולי מסיבת הפתעה? עכשיו זה באופנה. נכון? התוכנית שלנו היא כזאת. בבוקר יום חמישי אני עושה את עצמי כאילו אני לא זוכרת שום דבר. לא ברכה, לא נשיקה, יום רגיל. אוי, איזו אכזבה. אופר יהיה מאוכזב מאוד. לא נורא. אבל אחר כך מחכה לו הפתעה כל כך נעימה. אמא שלו תתקשר אליו למשרד ותגיד שהמקרר שלהם מתקלקל והם לא מצליחים למצוא טכנאי. אופר הוא מומחה לתיקון מכשירי חשמל. אחרי העבודה הוא ייסע ישר אליהם, ואני בינתיים אבוא הביתה יותר מוקדם אם המנהל שלי ירשה לי. תזמיני גם אותו למסיבה, אז הוא בטח ירשה. זה רעיון מבריק. תקשיב הלאה. בזמן שאופר יהיה עסוק אצל ההורים שלו, אני אכין את הכל למסיבה. צריך לקשט את הסלון, לתלות בלונים, לאפות עוגה, להכין כיבוד, לערוך שולחן, כמו בביטוי הידוע, הזמן קצר והמלאכה מרובה. הרעיון מוצא חן בעיניי. אני אוהב הפתעות כאלה. חכה, תשמע עד הסוף. כשהכל יהיה מוכן, אני אצלצל להורים שלו, אגיד שיש לנו הפסקת חשמל בגלל קצר בקומקום החשמלי, ושאנחנו יושבים בחושך. והוא יאמין? לא יותר מדי תיקוני חשמל ביום אחד? מה, אין לכם מפסק אוטומטי? לא, עוד לא הספקנו להתקין. הרי אתה מכיר את הביטוי, הסנדלר הולך יחף. ועכשיו אני אמשיך. אופר ממהר הביתה, פותח את הדלת, ואז נדלק האור וכולם צועקים, מזל טוב, עד 120! בדיוק? איך ידעת? מה, יש לנו טלפתיה? לא, פשוט חברים סיפרו לי על מסיבה כזאת. את צריכה עזרה בוודאי. כן, אני מתכננת את המסיבה 8 בערב, והייתי רוצה שכמה חברים יבואו 2 או 2.5 קודם. בסדר גמור. את יכולה לסמוך עלינו. אנחנו צריכים רק למצוא שמרטפית לאותו ערב. אני מתאר לעצמי את הפנים של אופר ברגעים הראשונים. תגידי, יש לו לב חזק? מה? אני צוחק. רעיון מצוין. אנחנו נהיה אצלך בזמן. הדרך ללב הגבר עוברת דרך קיבתו. מירי, מה יש לך? את עצובה או עצבנית? גם זה וגם זה. מה, שוב בעיות בעבודה? מה הפעם הבוס רוצה ממך? יש לי 2 בוסים, אחד בעבודה ואחד בבית, ואחד יותר גרוע מהאחר. על איזה מהם את מדברת? נו, באמת, מירי, אל תגזימי. אל תראי הכל באור שחור. לא, להפך, אני רואה הכל באור אדום. הייתי רוצה לפוצץ את הכל. די, תרגעי. תספרי מה קרה. את יודעת שבעבודה יש לי תנאים קשים. אני יוצאת מהבית מוקדם, מחכה לאוטובוסים, ועד שאני מגיעה לעבודה הנשמה יוצאת לי. והבוס שלי הוא לא מלאך, אפילו לא קרוב לזה. תעשי ככה, מהר, והוא לא מרוצה. אני חוזרת הביתה זכותה. אבל בבית אצלך כל כך נעים. שקט, הכל במקום, הכל נקי. איזה מטבח מסודר, הלוואי עליי. מחבטות וסירים מבריקים, בקבוקים וצנצנות על המדפים. אין אף צלחת או כפית מלוכלכת. אני בחיים לא אגיע לסדר כזה. ריקי, עזבי.
אם את חושבת שאת מרגיעה אותי, אז את טועה. בדיוק להפך, את רק מוסיפה שמן למדורה. אז תספרי מה קרה. בדרך מהעבודה, אני קופצת בדרך כלל לסופר לקנות משהו טעים, כי הקרצייה שלי מפונק מאוד. מה, כל יום לסופר? אני הולכת לסופר פעם בשבוע, מקסימום פעמיים. לא, אצלנו הכל צריך להיות טרי, מאותו יום. את גם מבשלת כל יום? השתגעת? מה חשבת? בוודאי. אז באמת את עושה לך חיים קשים. ואחרי כל זה, בעלי המפונק עוד לא מרוצה. הצליל לא חריף מספיק, הדג שרוף, הירקות לא עסיסיים, והמרק לא מלוח. נו, מה תגידי? נזכרתי, הקוסקוס יבש מדי. מה פתאום קוסקוס? מאיזו עדה אתם? מה משנה העדה? אנחנו נולדנו בארץ, אבל ההורים שלי ממולדביה ושל בני מפולין. אז אני לא מבינה. אני יודעת שבמולדביה מכינים אוכל מגוון מאוד. אוכלים הרבה סלטים מירקות טריים, כל מיני ירקות מבושלים עם רוטב עגבניות, בשר עם הרבה תבלינים, מיצים, הרבה פירות. נכון, והאוכל הפולני טפל מאוד. בהתחלה בני אהב את התבשילים שלי, אבל מאז שהוא עובד בשדה התעופה יש לו חברים שונים, מרוקני, עיראקי, פרסי, ועכשיו גם גרוזיני אחד. ממש קיבוץ גלויות. כן, אותך זה מצחיק, ואני לפעמים ממש בוכה. הוא רוצה שאני אכין לו מטבח מזרחי. פולני עם מטבח מזרחי, ממש בדיחה. אז מה הבעיה? אתן לך עצה. קחי את כל התבלינים שמשתמשים בהם במטבח המזרחי, תערבבי אותם, תשימי בכמות גדולה במנת בשר עם אורז, ותראי מה יהיה. ומה יהיה לפי דעתך? לפי דעתי, הוא ירצה את האוכל הפולני של אמא שלו. באילו תבלינים משתמשים במטבח המזרחי? בכוסברה, בננה, בקורקום, בפלפל חריף, בזעתר. אני כל כך כועסת עליו. אני ממש מתפוצצת מכעס. בשבת שעברה ערכנו מסיבה עם ארוחת ערב. לפני זה תכננתי הכל. מה תכננת? תכננתי מה אקנה, מה אבשל, איזה יין נשתה, הכנתי קלטות ודיסקים, טלפנתי לכולם והזמנתי אותם אלינו. מה היה לארוחת הערב? היה סלט ולדורף כמנה ראשונה, עוף בתפוזים ותפוחי אדמה אפויים כמנה עיקרית, ותה עם עוגה לקינוח. ארוחה מעולה. והעוגה? עם קצפת? לא, אני לא אוהבת קצפת פרווה. אין לה טעם, ולא יכולתי להשתמש בקצפת טבעית, כי החברים של בני שומרים כשרות. אפיתי עוגת פירות. נהנית מהמסיבה? נהניתי מאוד, האווירה הייתה נעימה. צחקנו, רקדנו, סיפרנו בדיחות, כולם היו מרוצים מהאוכל שלי. אמרו שאני טבחית מצוינת, ולבני הם אמרו שיש לו מזל שיש לו אישה כמוני. כן, מצא אישה, מצא טוב. אז מה את רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה להתגרש ממנו. אחרי ערב מוצלח כזה, הוא עוד בא אליי בטענות. למה הכנתי אוכל אשכנזי ולא אוכל מזרחי, כמו שהוא והחברים שלו אוהבים? נו, אחרי זה אפשר שלא להתפוצץ? כן, אפשר. לא צריך לכעוס. לא צריך להתגרש. אל תהיי כל כך רגישה. תקבלי דברים בקור רוח. קל לך להגיד. לך יש בעל כל כך נחמד. אני חינכתי אותו. גם הוא בתחילת הנישואים עשה לי פרצופים. אבל הייתה לי חברה ושאלתי אותה, מה את נותנת לבעלך כשהאוכל שאת הכנת לו לא מוצא חן בעיניו? מעיל ואת מפתחות המכונית, ענתה היא. גם אני עשיתי ככה כמה פעמים, ומאז אין לי בעיות. זה באמת פתרון. איך לא חשבתי על זה קודם?